ברגע שיש ועד עם שני הפכים כל כך גדולים, אז זה לא איך יכול להיות ש... יש. מהם, זה לא יכול להיות שיש נוצר מהם. מסקנה, יש, לא נוצר מהם. מסקנה בסיסית, יש, לא נוצר מהם. ולכן הוכחנו שהעולם לא נוצר יש מהם. כי המהות שלהם שוללת את המהות של היש, ולכן זה הוכחה שלא יכול להיות שהעולם נוצר יש מהם. ומי שאומר שהעולם נוצר יש מהם הוא מטורף. זאת אומרת, גם אם נביא 1,000 הוכחות, 1,000,000 הוכחות, 100,000,000 הוכחות, אין סוף הוכחות, שהעולם נוצר יש מהם, זה לא יהיה חזק כמו ההגדרה הבסיסית שאומרת שיש לא יכול להיות מהם. השכל עצמו אומר לך שזה לא יכול להיות, זה יותר חזק. לא בא, תמיד קיים. נכון, תמיד היה קיים? תמיד היה קיים. לעולם? לעולם. תמיד היה... תמיד, כן. תשאל לי, תשאל אם זה תמיד, תמיד. לא, לא רק תמיד, אפילו תמיד, תמיד, תמיד. מה תמיד היה? העולם תמיד קיים. פעם שנתם בו... תמיד לא קיים, אני לא שם שאלתי, כאילו. אם אנחנו רואים שיש, כאילו יש במהן, נכון? אתה אומר... לא, הנה, הוכחתי שלא במהן. כן, אבל אתה לא... תמיד היה. תקשיב. אני איתו עכשיו את המהן, בסדר? תקשיב, עוד פעם. השכל אומר, יש לא שווה אין. כל כך לא שווה שאין שום קשר ביניהם. הקשר האחיד שהם הפוכים. אין קשר נוסף. אתה רוצה לדעת משהו על היש, ההיפוך שלו אין, אין היפוך יש. אין שום אופציה ש... כאילו זה... כי אם אתה תתחיל להגיד שיש ביניהם קווי דמיון, אז כבר, זה לא לגמרי יש, זה לא לגמרי אין. זה כבר אין יחסי, יש יחסי. אין מוחלט, פירושו אין פוטנציאל מוחלט. יש מוחלט, פירושו קיום מוחלט. אתה לא יכול להגיד שבתוך היעדר מוחלט, שאפילו פוטנציאל אין בו, נוצר ממנו דבר ממשי. לא, כשנוצר ממנו פוטנציאל, נוצר ממנו ממשי. כי אתה אומר, הוא אין מוחלט, אפילו פוטנציאל אין בו. אז איך נוצר ממנו ממשי? עכשיו, מצד השכל, לא יכול להיות שנוצר יש מהם. עכשיו, אם יביאו לך 1,000 הוכחות שהעולם נוצר יש מהם, זה הכל שקר, לדוגמה. נגיד שיבוא עכשיו אלוהים, אני אלוהים, בראתי את העולם יש מהם. נגיד, הוכחה. אז תמיד עושה מה יש. תן לי להמשיך, תן לי להמשיך, תן לי להמשיך. נגיד שעכשיו יבוא אלוהים, נגיד, אני אלוהים, אומר לך, בראתי את העולם יש מהם. ויגיד לך, ואם אתה לא מאמין לי, עשה לך ניסים, ומה שאתה רוצה. זה לא אומר כלום. למה? כי כל מה שלא קורה, אתה עוד יכול לתת, אתה עוד יכול לתפוס בשכל משהו. נגיד, נגיד שיבוא אלוהים, אתה יכול להגיד שזה שטן. נגיד שזה, אתה יכול למצוא תירוץ. אבל להגיד שיש נוצר מהם, זה אי אפשר אפילו לחשוב על זה בכלל. יש, יש הגדרה שנקראת דבר הנמנע בעין, נמנע שלא יכול להיות. דבר הנמנע מצד עצמו, ודבר הנמנע מצד דבר אחר. יש שני דברים שלא יכולים להיות. יש דבר שלא יכול להיות, בגלל סיבות, ויש דבר שלא יכול להיות, כי הוא פשוט לא יכול להיות מצד מה שהוא. לדוגמה, שולחן לא יכול לרחף באוויר. למה? לא בגלל שהוא לא יכול לרחף, בגלל שיש חוקי פיזיקה שמגבילים אותו לרחף. אתה לא יכול לעוף באוויר, למה? כי אין לך כנפיים, בסדר? אבל לא בגלל שאתה לא יכול לעוף, אם יש לך כנפיים, תוכל לעוף, אם יש לך חוקי פיזיקה, יכול. זה נקרא דבר שלא יכול להיות בגלל דבר אחר. אבל יש דבר שלא יכול להיות בגלל מה שהוא. היש לא יכול להיות אין בגלל שהוא יש. האין לא יכול להיות יש בגלל שהוא אין. הכי חם לא יכול להיות הכי קר כי הוא הכי חם. כי המשמעות שלו נוגדת את מה שאתה מלביש עליו. דוגמה, נגיד המים הכי חמים בעולם לא יכולים להיות בצבע צהוב. למה? כי החום ממיס את הצבע. אבל אם ישתנו חוקי הפיזיקה, יכול להיות שיהיה בצבע צהוב. אבל המים הכי חמים בעולם לא יכול להיות הכי קרים בעולם. כי ההגדרה שלהם מונעת את שמיות ההיפוך שלהם. עכשיו, כל ההוכחות שמביאים בעולם, שהעולם נוצר יש מהן, אתה יכול למצוא להם הסברים שלא נוגד, שאתה לא צריך להגיד בהם דבר שלא יכול להיות מצד עצמו. גם אם כן, גם מה זה אומר? תעצור, מה אכפת לך? תן לי לבנות את זה. מה שאתה אומר שאתה... יש מוחלט. תן לי להמשיך איתו, אני רוצה להסביר לו את הקו שלו. תקשיב.
הביאו לך עכשיו 1,000 הוכחות שיש אלוהים שעשה יש מהם, נגיד. עכשיו, אתה תגיד, אני רוצה לשקר, להגיד שהוא לא עשה. שום שקר שתגיד, כל שקר שתגיד, גם אם זה שקר, לא מאלץ אותך להגיד דבר שלא יכול להיות מצד ההגדרה שלו. אבל להגיד שהעולם נוצר יש מהם, זה דבר שלא יכול להיות מצד ההגדרה שלו. וזה הרבה יותר חזק מכל הוכחות שתביא. אתה יכול להבין מה שאתה רוצה. יש לא נוצר מהם, ההגדרה לא מאפשרת את זה. לא זוכר כלום, לא משנה, יש הוכחה, אין הוכחה, יש תיאוריה, זה לא משנה. לא יכול להיות בהגדרה, במהות, לא יכול להיות. כי אם יש נוצר מהם, אז אתה לא קיים. כמו שאתה בטוח שאתה קיים, באותו רמה אתה יכול להיות בטוח שהעולם נוצר יש מהם. לא יכול להיות. זה הבנו עד כאן מסקנה. היש, אם הוא לא נוצר מהם, אז הוא תמיד קיים. זה כל הסיפור כולו. תמיד קיים בראשו, בכל מקום, בכל זמן. ממלא את המקום, ממלא את הזמן. זה עד כאן הבנו? היש הוא אינסופי. הוא ממלא את המקום וממלא את הזמן. אין סוף מקום, אין סוף זמן, תמיד קיים, היה עובר ויהיה, קיים נצח, אין לנו, לא צריך ליצור אותו, הוא תמיד קיים, נגמר הסיפור. הבנו עוד כאן? אלא מה? שזה עד כאן זה הגיוני. עד כאן זה הגיוני. ואין בעולם הרבה דברים יותר הגיוני למה שאמרתי. אם יש משהו הגיוני בעולם, זה זה. כל השאר זה פחות הגיוני. זה הכי הגיוני. למה זה הכי? למה זה הדבר הכי הגיוני בעולם? כי זה דבר שמצד ההיגיון הוא לא יכול להיות. אתה מבין את הנקודה הזאת? כן. כל הדבר הזה, מה שאני מסביר אותו, הכל כתוב בליקוטי מוהר"ן, בחלק א' בתורה ס"ד. כל מה שאני מסביר, הכל כתוב בספר. לא כך שב תקרא. וכמובן שזה גם כתוב בספר להיות אלוהים. שלא נשכח איזה. זה אפילו כתוב בעברית, ליקוטי מוהר"ן כתוב בחצי ארמית. עכשיו, וגם יש לנו פה הרצאה שעשינו 7 שיעורים, יש את זה בווידאו, שזה 20 שעות שמסבירים את הנושא הזה. כן, מפה. שעשינו הרצאה שנקראת סוד הצמצום, אחדות המציאות, משהו, יש את זה 7 וידאוים. לא, זה אחד ארוך ארוך, זה עשינו 7 מפגשים אולי על אותו נושא. עכשיו, אלא מה? אז מה הוכחנו? שיש, לא נוצר מהם, ולא יכול להיות שהוא נוצר מהם, ואין אפשר, לא, הכל מקובל. אלא מה? שבשכל שלך, אם אתה מסתכל לתוך משהו, כל דבר, שולחן, לתוכו, למה אתה מגיע בסוף? לכלום. עכשיו, זה לא שאתה מגיע לכך שהוא נוצר מכלום, לא שהוא נוצר מכלום. הוא עכשיו כלום, גם כלום. תבין? זה לא שפעם, פעם, פעם לפני 14 מיליארד זה הכלום, ועכשיו זה שולחן. לא, לא. עכשיו, עכשיו, תבדוק מה זה שולחן, תתחיל לצמצם את הצורות, ותגיע לכלום, מקום וזמן, צמצמת כלום. עכשיו זה כלום. זאת אומרת, גם אם נאמר שהיש הוא אינסופי, והוא ממלא את כל המקום ואת כל הזמן באופן אינסופי, אבל אם אתה אומר מה זה מקום וזמן, צמצם אותם, כלום. הבנת? מה זאת אומרת לצמצם? הכוונה, מקום, מה הכי גדול? מקום וזמן. מקום זה הכי גדול, וזמן זה הכי גדול, נכון? זמן, מקום, מקום, קדימה, זמן, קדימה, אחורה, אין סופי. זאת אומרת שמה הכי, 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 הכי גדול? המקום והזמן. מה המהות של הכל? מה מקיף את כל הדברים? מקום וזמן. ומה מקיף את המקום והזמן? כלום. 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 מה זאת אומרת מקיף? מקיף, הכוונה, ממה זה עשוי? ממלא אותם. ממה זה עשוי? ממה זה? זה לא עשוי מכלום. נכון, זה מה שאני אומר, שזה לא עשוי מכלום. זאת אומרת שזה לא שפעם זה היה כלום. לא, עכשיו זה לא. נו, אבל זה מה שאומרת ההגדרה עכשיו, זה מה שזה, יש מעם? לא מעין, כן, לא, יש שהוא עין. העין הוא היש. הוא עצמו עין. הוא לא פעם, הוא לא מעין, זה לא שהיה עין. דוגמה, דוגמה, דוגמה. אני אתן לכם המחשה. נגיד שאין פה פיל, רק פיל. הפיל נוצר יש מעין. אבל קודם רק לא היה פיל, ועכשיו רק יש פיל. ואני מסביר לך, שאתה רואה את הפיל הזה, איננו. הוא גם ישנו וגם איננו באותו רגע. זה לא שהוא נוצר יש מעין. זה תראה, אני אעשה ככה, פיל. לא. עכשיו הפיל הזה, השולחן הזה, שעכשיו אתה רואה אותו, הוא עכשיו גם איננו. עכשיו הנה הוא איננו, אתה רואה איננו.
גם הצורה וגם המהות. נכון, אבל המהות הראשונה... אני חושב משהו אחר. אני אתעצור, מה אכפה? מה זה לא באמת משנה. אני רוצה ללכת איתו עם הקו שלו שהוא יבין. כל השאר הנסיכה הזאת מבחינתי תצא לבילי, בסדר? אתה מבין מה אני אומר? אני עדיין לא מבין. מה התחלנו? בוא נראה מה הסכמנו. הסכמנו שכל, תלוי בהבדלה בין יש לאין. יש, לא יכול להיות אין, אין לא יכול להיות יש, הפרדה מוחלטת. ולכן לא יכול להיות שיש נוצר מהן, וזה הדבר שלא יכול להיות מצד הגדרתו, ולכן היש קדמון. יפה. עכשיו שכח, היש קדמון, עכשיו מתקדמים. מקובל, בוא נניח שהיש היה הורב יהיה. אבל מה זה יש? לא איך בא. לא איך הוא הגיע לפה של ג'ום. מה הוא? הוא? עכשיו, שולחן, מה זה שולחן? אטומים, אלקטרונים. צמצם, מה הגעת בסוף? ל... קוואקים. צמצם. מקום וזמן, נכון? כן. יפה. צמצם. כלום. כלום. בסדר, לא יעזור לך, לא יעזור לך כלום. לא יעזור לך כלום. אפילו, אתה מבין? אין מילות. גם מדעים מיקרוסקופיים, יותר עד בסוף. לא, בסוף אתה תגיע למקום וזמן. צמצם את המקום והזמן. ממה עשוי המקום? ממה עשוי הזמן? יחסי לזמן אחר. הזמן קיים בזכות זמן אחר. לא, אני שואל שאלה אחרת. זמן זה מרחב, מקום זה מרחב. המקום והזמן, הזמן עשוי ממקום, מקום עשוי מזמן, לא קשור, יש זמן, יש מקום. זאת אומרת, יש שתי ישויות נפרדות. אז ממה מרכיב אותם? לא בתוך הזמן, לא בתוך המקום. מה...